אביב, יאללה אלה מרמאללה. כל השכנים משחקים על המגרש, אולי מכל הדיבורים יבוא שלום אינשאללה. אולי אחרי הכל יקום פה דור חדש. לא צריך לדום, צריך ללכת הלאה. זה קצת יכאב אבל שווה את העבר. מה שהיה עיוור אותנו ככה. הילדים צריכים עתיד חדש. ברוכים הבאים לכנס סוציאליזם 2011 של פרס העבר סוציאליסטי. התקופה שבה אנחנו חיים זו תקופה שההיסטוריה בה נכתבת לא רק על ידי דיקטטורים, טייקונים, ראשי מדינות וגנרלים, אלא גם על ידי המונים עצמם, ובמיוחד על ידי תנועות ההמונים. וכל זה תלוי בשלטון ההון, אז לא הולך להיות פה בזמן הקרוב לא צדק חברתי ולא שלום, אלא משבר ומלחמה, כי זה מה שהם מבטיחים, לזה הם מכינים אותנו, אבל העניין הוא שזה לא תלוי רק בהם, זה תלוי גם בנו, ובעיקר בנו, כי לנו יש את הכוח לשנות את התסריט הזה. ההפגנה של 100,000, הראשונה. באותה הפגנה היו צריכים להכריז למחרת, אנחנו מכינים רשימה לכנסת. כאשר אין שוויון, לא יהיה שלום. וכאשר אין שלום, לא יהיה שוויון. אבל המלחמה היא בלתי נמנעת. מפני שהממשלה הזאת, וגם קודמתה, וגם מה שיבוא אחריה, לא מוכנים ללכת להסדר שלום רציני, שבו יחוסל הכיבוש, שבו לא יהיו רווחים לישראל מהכיבוש. מאבק כמו המאבק של חיפה כימיקלים, האנשים בחיפה כימיקלים שמחר יהיה אחד מהם, הם בעיניי אמיצים פי 100 יותר מכל אחד ממי שקראו לו מובילי המחאה. לשבת חצי שנה בלי משכורת ולהיאבק על עיקרון, וזה מה שהם עשו. חצי שנה בלי משכורת ולהיאבק על עיקרון ואומץ. להתאגד, יהודים, ערבים, אזרחים, לא אזרחים, מי שמעמדו מוסדר, מי שמעמדו לא מוסדר, אנחנו כמובן מאגדים הכל. ואני לא מכיר אלטרנטיבה אחרת בשלב הזה שהיא יותר משמעותית. עם המחאה החברתית, אנחנו בתנועת עתידנו מאוד ראינו את עצמנו חלק מהמחאה, כמובן בשני הכובעים שלנו, גם הכובע של אנחנו בעצם חלק מה-99% מהאנשים ומהנשים העובדות שלא מצליחות לגמור את החודש, שלא עומדות ביוקר המחיה, זה מצד אחד, ומצד שני, הכובע השני שלנו זה בעצם אלה שאמונות על הטיפול ועל העבודה עם האוכלוסיות המוחלשות ביותר. אנחנו למשל הוזמנו על ידי המתמחים להפגנה שהייתה לפני בערך חודש בבית אריאלה, וככה דיברנו על איזשהו רצון ליצור חזית בעצם של עובדות ועובדים בשירות הציבורי שבעצם נפגעים אותו דבר, ואנחנו רוצים להרים את זה ולפעול ביחד. ובאמת בתנועת האוהלים, באמת אני ראיתי את זה ממש מול העיניים שלי, ראיתי איך אנשים באמת פתאום הם מסוגלים להסתכל במבט רחב יותר ולהעיז ולדמיין דברים יותר רדיקליים, להיות קשובים לרעיונות פחות ממוסדיים. אחד הדברים הרבה אנשים היו מודעים לזה שהשאלה הלאומית יכולה להוות מכשול, אבל התשובה שלהם הייתה תשובה של אוקיי, אם זה עלול להוות מכשול אז בוא נתעלם מזה. וזה בינינו היה טעות פטאלית, בעצם זה אומר אנחנו עושים אל מול תהום, ובשביל שלא נעוף מהתהום בוא נתעלם ממנו, כאילו לא קיים. אז נכון שזה מכשול, לכן צריך להתמודד עם המכשול הזה, כי אם לא מתמודדים עם המכשול הזה, זה נותן את הנשק ישר בידיים של השלטון, להשתמש בסכסוך הלאומי הזה, להסיט את תשומת הלב מן הבעיות האמיתיות, מן האויב האמיתי שזה הם, ולהסיט עובדים נגד עובדים. קודם כל, אני נולדתי במאבק, אני נולדתי באמצע המאבק. מאז שנולדתי עד היום אני נאבק. מאות הפגנות, מאות שביתות, מאות. זה פשוט עברו מעל 100. הריסות של בתים, יש היום 600 עד 1,000 בתים נהרסים בשנה. אז למה למחוק 20 כפרים בדואים כדי להקים 10 יישובים יהודים?
למה למחוק להעביר 40,000 בדואים מהמקום שלהם כדי להביא יותר יהודים מתל אביב לנגב? למה? אם תסתכלו על השנים האחרונות, נשים נמצאות בחזית המאבק. זה התחיל באמת בעובדות הסוציאליות. זה המשיך בתנועת המחאה, שהדמויות הבולטות בה היו נשים, שלוותה בתנועת העגלות שאורגנה על ידי נשים, וזה נמשך במתמחים שהם הרבה מתמחות, ובעובדי הרכבת שמונהגים על ידי אישה, העובדים המופרטים בחינוך, בהילה ובקרן קרב, שנאבקים בימים אלה על זכויותיהם, וזה לא מפתיע, כי נשים הן גם הנפגעות העיקריות מכל השיטה הקפיטליסטית, מהניאו-ליברליזם ומהמשברים הכלכליים. הכוח של העבודה המאורגנת היה יכול לשנות כאן את כללי המשחק ולתת לתנועה החברתית את השיניים שהיו חסרות לה. ומובילי המחאה היו צריכים דווקא לדרוש, דווקא מעופר עיני ודווקא מראשי ההסתדרות להשבית את המשק, כי זה מה שהיה נחוץ למחאה באותו רגע, ולקרוא לעובדים בשורות ההסתדרות להצטרף לקריאה ולתכנן בעצמם פעולות מחאה. קבוצות העובדים האלה ועוד כמה שהיו בחזית המאבקים בתקופה האחרונה מסוגלות וצריכות לקדם את הרעיון של מפלגה חדשה של העבודה המאורגנת, שתיתן גם גב בשטח ביום יום למאבקים לרווחה, לדמוקרטיה ולשלום. אנחנו בעצם צריכים להיאבק במטרה ברורה להיפטר מהדיקטטורה של הטייקונים ומהמפלגות שמשרתות אותם, וזה בהחלט אומר להיאבק על חברה סוציאליסטית ודמוקרטית עם שוויון זכויות מלא גם לכל הלאומים שחיים. הופ תל אביב, יאללה אלה מרמאללה. רק למען החברים שלנו בתוניס, إذا الشعب أراد الحياة يوما فلا بد أن يستجيب القدر ولا بد للقيد ولا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر. זה לטובת הערבים שנמצאים פה, שמה שהמשורר הזה, התוניסאי, שאמר פעם, אם העם רוצה, אז הגורל או אלוהים יקשיב, ואז ישבר, הליל יעבור וישברו האזיקים. אני חושב שזה הגיע הזמן שגם אנחנו נרצה, ואז גם אנחנו נשבור את האזיקים. אני לא מבין את אלה שיושבים למעלה, וגם לא את אלה שמבדילים בין אלוהים לאללה. יאללה, מה קרה? אתם לא רואים מה קורה פה מסביב? עכשיו זה זמן של כל ילדי רמאללה תל אביב. לא לקחת חלק בטיפשות של הפוליטיקאים בלי עיניים שרצים בזיגזג.